שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו משדרים באתר שלנו, בערוץ היוטיוב, ועכשיו אתם מוזמנים גם לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו. לחיצה קטנה כאן על הקישור ואתם מקבלים את כל התכנים שלנו ישר ולפני כולם. תראו חברים, השמאל ברחובות, כל מיני עצומות של שלושה הייטקיסטים, ארבעה רופאים וחמש וטרינריות מנסים לשכנע את הממשלה למה לא טוב ולא נכון שהיא תגשים את המדיניות של ישמעי נבחרה. אבל אחת התופעות המאוד מאוד מדאיגות היא הקצינים הבכירים בצה"ל, הקצינים הבכירים במילואים, שמאיישים בהמוניהם כמעט את הבמות של מחאות השמאל, ולעומת זאת אנחנו כמעט ולא רואים מהצד השני אנשים שעברו את כל המהלך הקרייריסטי המפרך והמאוד מאוד ייחודי ותובני שנדרש מקצין בכיר בצה"ל, הוא מביע קולות של ימין, קולות של תמיכה בממשלה הזו. כדי לנסות להבין מה בצמרת הצבאית גורם לאנשים שמכהנים שם להתיישר בצורה כל כך אגרסיבית לשמאל, אנחנו אומרים שוב שלום ליושב ראש ארגון תורת לחימה, הרב אביעד גדות, שלום. שלום וחזים. אהוד ברק, בוגי יעלון, יאיר גולן, למה הם כולם בשמאל, למה אין אף אחד שתואם את הדעות שלהם ונמצא בימין הפוליטי? תראה, צה"ל מכונה ונקרא צבא עם. זה דבר שהוא מאוד נכון כשאתה מסתכל על שכבות הבינוניות והזוטרות, גם של הפיקוד וכמובן של הלוחמים והחיילים, אבל בהקשר של הפיקוד הבכיר צהל הוא לא צבא עם. יש ז'ורנל מאוד סגור, מועדון סגור, שקצינים בכירים מדברים עליו, בתקרת זכוכית מאוד ברורה, נגד כל מי שמביע עמדות דתיות מדי או ימניות מדי, זה לא משנה אם אתה עם כיפה או בלי כיפה. אם אתה מתיישר לפי הבון טון הקיים, אז ברוך הבא, אולי דווקא אם אתה עם כיפה כמו אלעזר שטרן או יאיר נווה, אז אתה מועדף, כי אתה בעצם משמש כעלה תאנה. אבל אם אתה מתחיל להשמיע קולות שהם לאומיים מדי, יהודיים מדי, אפילו לוחמניים מדי, אז אתה כבר מסומן, בהתחלה על ידי גורמי חוץ בתקשורת ובמוקדי הכוח השונים של השמאל, ולאחר מכן גם צבא עצמו. לא קשה להצביע על דוגמאות, הדוגמה המובהקת ביותר לאופר וינטר, ברגע שקצין חובש כיפה מביע את דעתו הדתית, ומביע אותה גם בדף קרב, רחמנא ליצלן, ואומר ממש, יחל לסייעתא דשמיא בקרב, בדיוק כמו שעשה האלוף ישעיהו גביש, איש שמאל, אבל שמאל ציוני, במלחמת ששת הימים, אז אתה כבר בבעיה. ואם אתה, קוראים לך לצורך העניין, אלוף משנה רועי צוויג, שאתה בן קיבוץ בכלל, וראשך גלוי, אבל אתה מביע עמדות יהודיות, ומייחס איזשהו קשר בינך כמחת שומרון, אל האדמה הזאת, לב ארץ ישראל, השומרון, ולעיר שכם, אז אתה כבר בבעיה, ואתה תזכה בשלב ראשון להתקפות מצד ארגוני שמאל ועיתון הארץ, ובשלב שני, לזיפה, מי מפקד העבודה כמו בוגר אלי שמיישר אותך מהר מאוד בחזרה אל הקו השלט בצבא. זה מה שמביא אותנו לתוצאה. אתה אומר, הרב אביעד גדות, זה משהו נורא מדאיג. אם אנחנו מסתכלים לדוגמה על כהונתו של הרמטכ"ל היוצא אביב כוכבי, שהחלה בנאום מרטיט לבבות, שגרם להרבה מאוד אנשים להגיד, אמנם הוא בוגר וקסנר, אמנם הוא בוגר המכבש הצבאי, אבל בסופו של דבר הוא אמר דברים שמתחברים למורשת, הוא מדבר על צבא קטלני, על צבא מוכוון ניצחון, כך הוא התחיל את הקריירה, ולאט לאט ראינו איך לקראת סיומה קפץ לו הווקסנר, ותחת פיקודו צהל קידם אג'נדות פרוגרסיביות כפייניות על חיילים דתיים. עכשיו אנחנו מדברים על רמטכ"ל חדש, הרצי הלוי, על פניו מהרקע הנכון והמגוון שמבטא את רוב החברה הישראלית, כשהתגייס עוד חבש כיפה לראשו, בוגר החינוך הדתי-לאומי, אבל עדיין הרצי הלוי הוא קצין ותיק ומה שנקרא מוערך בצמרת הצבאית, יכול להיות שגם הוא הצליח להגיע למעמד הזה רק אחרי שעבר את הסלקציה שאתה מתאר? תראה, הרצי הלוי בהחלט קצין ראוי, אבל פה הבעיה. שאותם קצינים שמגיעים מרקע טוב ועם יסודות טובים, הם נמצאים בתוך מערכת לחצים מאוד מאוד בעייתית. זאת אומרת, גם אם הוא ימשיך כפי שהוא, והוא מילא את כל התפקידים עד שהוא הגיע לתפקיד הרם ביותר, להיות החייל מספר אחת, המערכת עצמה והדינמיקה עצמה היא כזאת שתסליל אפילו רמטכ"ל להיות אי שמאל דה פקטו. אלא אם כן, הוא יחליט באמת לעשות שינוי, וברוח חלק משרי הממשלה, שבאים באמת לבצע רפורמות ולהציע מדיניות ימין,
אתה צריך לעשות את הדבר הזה בצורה שהיא אפילו כוחנית, כי יש מערכת לחצים, גם מגופים כמו וקסנר שמנית, וגופים אחרים שמחנכים את הקצונה הבחירה, גם מלמטה, מגוף כמו מבל, שהוא מחנך את דרג התת-אלוף, ובראש התוכנית עומד יוסי בן ארצי מייסד שלום עכשיו, גם גופים כמו INSS, שזה עמותת שמאל פרטית לחלוטין, שהיא מגדירה לצבא את המדיניות שלו, לא רק בנושאי מדיניות חוץ וביטחון ואסטרטגיה במקרו, אלא גם הדרמות של צבא חברה, גם מכון ישראל דמוקרטיה וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש פה מועדונים, שאם לצורך העניין ניקח מקרה שכל הצעיר גולן, בן קיצוני, איש מתלהם, אני מזכיר שהבן אדם הזה היה מועמד להיות רמטכ"ל, לצידו של אביב כוכבי, אביב כוכבי בסוף זכה, אבל יאיר גולן היה יכול להיות הרמטכ"ל של צה"ל, הזוי הזה, וכל הציבור והצופים מכירים את יאיר גולן כדמות הזויה, כולם מכירים אותו כדמות הזויה, שבאמת יש לה אפס תמיכה בציבור, הציבור זרק אותו מהכנסת, אבל יאיר גולן הוא קצה קרחון של תופעה, מה התופעה? אם יאיר גולן עומד במכון מסועה, ביום השואה, ומזכיר לנו שאנחנו נאצים, ומתייחס לחברה הישראלית כגרמניה של שנות ה-30, הרי שאותו מכון מסועה מקיים תערוכה, שבתערוכה הזאת עצמה, כך מדווחים לנו קצינים בחיל האוויר, וזה פורסם בעיתון ישראל היום, אפשר למצוא את זה, בתערוכה במכון מסועה, יש שיקוף של עמדות הליכוד, ומשווים את הליכוד, ראש הממשלה נתניהו, משווים אותם לגרמניה של שנות ה-30. אם יאיר גולן ומשווה אותנו לנאצים, הרי שבמסע עדים במדים של חיל החינוך, שבאמת מוציא אלפי קצינים ונגדים לפולין, ולמשרפות, ולאושוויץ, ולעוד מקומות שבהם אנחנו כאומה, היינו כאפר תחת גדולי הצוררים, בתיק החינוך של עדים במדים, וגם את זה אנחנו חשפנו וביטלנו, משווים אותנו לנאצים, ואומרים שתיזהרו צהל לא להיות במדרון חלקלק, ככה נקראת התזה הזאת, תפיסת המדרון החלקלק, איך אנחנו כחברה, מה התובנה שלנו מהשואה, איך אנחנו כחברה לא נהפוך להיות נאצים, במקום להבין שאנחנו צריכים להיות חברה יהודית חזקה, שעומדת על שאלה אל מול אויבי ישראל. זאת אומרת, כל התפיסה הזאת היא תפיסה מובנית כבר במערכת. אם הרצי הלוי, אכן, רואה את עצמו כקצין לאומי, עם זהות יהודית ברורה, הוא חייב עכשיו להתחיל לעשות שינויים ולפרק את אותם מוקדים אחד אחרי השני. בזה הוא ייבחן, אחרת, בפועל דה פקטו, יהיה עוד קצין ששייף לשמאל, גם בלי לומר שום מילה. הרב אביעד, אני רוצה לסיים ולהתמקד בדמות אחרת שעברה את אותו מחבש, יואב גלנט, שזכור כדמות טרגית שהפסיד במרוץ לרמטכ"לות לאיש השמאל, גדי אייזנקוט, לפני מה זה היה, כ-10 שנים, אולי 9 שנים, ועכשיו הוא בליכוד, למעשה הוא בליכוד כבר כמה שנים טובות, אבל עד עכשיו לא שמענו אותו אומר שום אמירה משמעותית בשום נושא. הפעם הראשונה שהוא אשכרה עולה לכותרות זה כשהוא בולם את יישום הסכמים הקואליציוניים, מונע מבצלאל סמוטריץ' לקבל את הפיקוד שמגיע לו על פי אותם הסכמים על המינהל האזרחי, מאפשר למאחז חדש להיות מוחרב ולרמס תחת מגפיהם של כוחות מג"ב ומינהל אזרחי. יכול להיות שגם יואב גלנט הוא בעצם איש שמאל במסווה ולא שייך לליכוד? תראה, יואב גלנט עצמו, כמי שגדל במערכת, ואני מאוד מכבד אותו ומאוד מעריך אותו, וגם מכבד אותו על אמירות שהוא אמר, שממש נגד כל החברה שבה הוא גדל, כך לצורך העניין, את השדולה לזהות יהודית, ששם ממש הוא אמר, נלחמתי בשם השם צבאות, אמירה יהודית שהיא, לנו היא מאוד פשוטה, אבל בחברה שבה הוא גדל, אולי עושה קצת אור ברווז לכמה מחבריו, אבל כפי שאמרתי לגבי הרצי הלוי, גם אם אתה אדם בדל אדמותיך שהוא מאוד מאוד ראוי, ושר ביטחון זה המפקד העליון של כל הצבא, אם אתה לא תתפוס את המערכת הזאת, ותנער אותה, ותנקה אותה, ותעשה בה ניקוי עורבות, אתה מיד הופך להיות חלק. קח את הדינמיקה שבאמת הבאת, את הדינמיקה הקשה, ואנחנו בסוף השבוע האחרון פרסמנו בעיתונות, מודעות תמיכה ובשר בצלאל סמוטריץ' על כך שבאמת הוא לא רק פועל למען ההתיישבות, הפעולה הזאת של הוצאת המינהל האזרחי היא פעולה שהיא תורמת לצה"ל, היא מוציאה את הפוליטיזציה מצה"ל, כי הצבא לא אמור לשנות בחייהם של 500,000 אזרחים ביהודה ושומרון, והצבא אמור לומר למדינה, יהודה ושומרון זו
זה אחריות שלכם כממשלה וכמדינה, ולא שלנו כצבא, זה לא שטחים כבושים. למה מתאם פעולות הממשלה בשטחים עדיין מכנה את יהודה ושומרון כשטחים? אז הדינמיקה הזאת היא דינמיקה שהיא מתנהלת מצד עצמה כבר 50 שנה, וביתר סט כמדיניות שמאל בעשרות שנים האחרונות. אם גלנט לא תופס את אותה מערכת ומנער אותה, ומנקה אותה, דה פקטו המדיניות היא תהיה מדיניות של שמאל. לכן, מי שקורא לעצמו ימין אמיתי, וימין שבאמת בא למשול ולבצע שינויים, כמו שאנחנו רואים אצל השר קרי במשרד התקשורת, אצל השר לוין במשרד המשפטים, מי שבאמת בא ליישם מדיניות ימין, חייב להכניס את היד לעומק עד התחתית ולבצע את השינוי. אחרת דה פקטו תחתיך, אתה תהיה זה שחתום על הריסת מאחזים, אתה תהיה זה שחתום על הוראות פתיחה באש, הזויות, שיצאו רק בחודש האחרון בפיקוד המרכז, אתה זה שתהיה חתום על חינוך קצינים בכירים לאג'נדות שמאל, על הוצאת קצינים ללימודים בווקסנר, על גלי צהל, שעד עכשיו משפררת ומדבררת את מחאת הדגלים השחורים כל בוקר, כל בוקר מתקציב הביטחון. אם אתה הגעת למלכות ולרגע הזה, אתה לא, ואתה מתרשל בתפקידך, אז אתה חלק מהבעיה, ואני מאוד מקווה שהשר גלנט יתפוס את מערכת הביטחון, יבין את גודל השעה, ויבצע תיקונים מאוד מאוד חשובים במערכת הביטחון ובצהל בפרט. תיקוני עומק, זה מה שנחוץ. שרה אביעד גדות, ארגון תורת לחימה, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. ואתם צופות וצופים יקרים, אנחנו נזמין אתכם להצטרף אלינו לערוץ היוטיוב, לאתר האינטרנט, ועכשיו חדש גם לקבוצת הוואטסאפ השקטה, שבה אפשר לקבל את כל התכנים ראשונים לפני כולם, ישר לטלפון שלכם, רק עם לחיצה קטנה על הקישור הזה. אז תלחצו ותשתפו, ועד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.